אוקיי, אז מכיוון שהסיפור על אובמה גייט, או ראשה גייט, או איך שאתם רוצים לקרוא לזה, הקנוניה נגד טראמפ, זה לא סיפור שהולך להיעלם, כי הייתה קנוניה, וכי מי שמחר לכם תיאוריות קונספירציה, זה לא הימין הזוי, אלא השמאל, שבמשך 4 שנים עכשיו, שיגעו אותנו עם הרעיון המופרך, שטראמפ איכשהו שיתף פעולה עם פוטין כדי לגנוב את הבחירות, ובכלל שהוא Russian asset, שהוא נכס רוסי, כלומר סוכן זר, הנשיא של ארה״ב הוא סוכן זר, אמרו לנו כמעט ברצינות, במשך 3 שנים, כמעט 4, אם סופרים גם את עכשיו שממשיכים להגיד, ותיאוריית הקונספירציה הזאת היא על פניו, היא לא רצינית, כי למה ביקום שטראמפ יעדיף את המועמד לאומן שאומר שהוא יגדיל את התקציב של הצבא על פני הגלובליסטית שהייתה שותפה לממשל שהתרפס בפני הרוסים במשך שנים קודם לכן. אבל כדי להבין את כל הקנוניה נגד טראמפ, צריך להבין שבעצם היו לזה 2 חלקים. וכשאנחנו מדברים על הקנוניה, אנחנו מדברים דבר, הרשויות הפדרליות גויסו על ידי ממשל דמוקרטי, או התגייסו לשירותו של ממשל דמוקרטי, כדי להבטיח את ההמשכיות שלו, כלומר, כדי להבטיח שהילרי קלינטון תיבחר, וטראמפ לא ייבחר. אז כמו שאתם רואים, יש לזה 2 חלקים. חלק אחד זה שהילרי קלינטון תיבחר, וחלק שני, שטראמפ לא ייבחר. למה ה-FBI משחק בזה תפקיד כל כך חשוב? מפני שהיה לו תפקיד כפול. הוא היה צריך קודם לזכות את הילרי קלינטון מפשעים שהיא כן ביצעה, ואחר כך להאשים במפורש או במרופל את טראמפ בפשעים שהוא לא עשה. והמדהים הוא שזה היה בדיוק אותו צוות, אותו צוות שעסק בחקירה של הילרי קלינטון, שאמרו עליה בכל המדיה הליברלית שזה שטויות וזה גורנישט וזה לא רציני והיא לא עשתה כלום, זה לא נכון, היא עשתה דברים מאוד מאוד חמורים, תכף נגיע אליה, אבל הצוות שעסק בלזכות אותה, הוא אחר כך, זה הצוות הבכיר, כולל צמרת ה-FBI, וזה אותו צוות שאחר כך, כשהוא גמר לזכות אותה, עשה שיפט והתחיל לעסוק בקנוניה הרוסית של טראמפ. אז האנשים האלה, זה פיטר סטרוק, שאחר כך הוא עף מהצוות של מולר, זה ליסה פייג', שהיא היועצת המשפטית של אנדרו מקייב, שגם הוא מעורב, אנדרו מקייב זה סגן ראש ה-FBI, וכמובן בראש הפירמידה, ג'יימס קומי, שהיה עם יד על הדופק באופן אישי. ואולי מקבלים, אחרים כבר גם העירו על זה, אולי מקבלים איזה מושג על מי שמאמין שיש למוסדות תת-מודע קולקטיבי, הפכות לאנשים האלה, אז רק מהשמות של החקירות אתם יכולים להבין, לאן נשווה הרוח, כי לחקירת הילרי קלינטון הם קראו mid-term exam, כמובן שרצו שהסטודנטית תעבור את הבחינה. לעומת זאת, לחקירה נגד טראמפ קראו crossfire hurricane, שזה שם מאוד מפוצץ לחקירה שמתבססת על שום דבר, אבל זה ברור שבמקרה הזה זה לא סטודנט, והם לא רצו שיעבור את הבחינה, זה האויב, והם רצו שהוא ימות באש הצולבת של ההוריקן. אז הנה הצוות שהיה צריך להעלים את הפשעים של הילרי, להמציא פשעים לטראמפ, ואכן את הילרי זיקו ב-5 ביולי 2016, ובסוף אותו חודש נפתח Crossfire Hurricane באופן רשמי. כמו שנראה, אולי לא בווידאו הזה, אבל באחד הפודקאסטים הבאים, היו החקירות נגד טראמפ, תאריך פתיחה הזה זה דבר מלאכותי, היו גישושים וכל מיני ניסיונות להלביש עליו דברים, בעצם כמעט מהרגע שהוא הודיע על המועמדות שלו. אבל דבר ראשון, מה הילרי עשתה ועל מה היה הרעש? הרעש הוא על זה שהיא השתמשה בסרבר פרטי בשביל האימיילים של העבודה. חסידיה, מי שקונים את הנרטיב, עם תיאוריית הקונספירציה נגד טראמפ, ותיאוריה המקילה על הילרי קלינטון, אומרים, מה, בסך הכל היא קיצרה תהליכים, ועבדה בשבת מהבית, מהסרבר הפרטי שלה. אבל זה לא נכון.
היא העבירה את עיקר העבודה שלה לסרבר פרטי, שלכל שאר המשרד אין גישה אליו. וגם כפי שנראה בהמשך, העבירה המדויקת זה שהעבירו דרך הסרבר הזה, אי אלו כמויות של מסמכים מסווגים. עכשיו, כמובן שרוב התכתובת של שרת חוץ היא מסווגת, אבל פה מצאו מסמכים מסווגים שהורידו מהם את סימוני הסיווג, ולעיתים לא הורידו מהם את סימוני הסיווג, והילרי קלינטון העמידה פנים שהיא לא יודעת מה זה כשכתוב C על מוטבע על כל העמודים של המסמך. היא אמרה אחר כך שהיא חשבה שזה רשימה עם ABC ושזה המסמך השלישי, אבל שזה עשו צחוק מהעניין הזה, כי כל מי שעובד עם המערכות המסווגות של הממשל האמריקאי, תכף נגיד עליהם מילה, אז יודע ש-C זה confidential. למעשה, המערכות של הדואר האלקטרוני הפנימי של משרדי הממשלה האמריקאים, מחולקות לשלוש, סודי, מסווג ופתוח, ובלמס, מה שקוראים אצלנו, בלתי מסווג, והמערכות האלה נפרדות פיזית. זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות forward לאימייל מהמערכת הזאת למערכת השנייה, יושבות על תשתית חומרה נפרדת, ואם אתה רוצה להעביר משהו מאחת לשנייה, אתה צריך להעתיק את זה על דיסק, נגיד על דיסק און קי, להכניס את זה למערכת השנייה ולהעביר את זה. זאת אומרת, הייתה פה שיטה של העברת אימיילים מסווגים לסרבר פרטי. אז יש פה שתי עבירות נפרדות, ותכף נדבר עליהן. עבירה אחת זאת עבירת ביטחון שדה, שהיא מאוד מאוד חמורה. זאת אומרת, הסרבר הפרטי היה בבית שלה, וכל הקר חובב יכול להיכנס לסרבר שממנו עובדת מזכירת המדינה, רבק, מנהלת את ענייני משרד החוץ האמריקאי. שנית, מה שהיא עשתה זה חור בארכיון, כי זאת גם עבירה על חוקי הפרוטוקול והתיוק, שכמובן כל התכתובת הרשמית של המדינה זה דבר שצריך להישמר, זה דבר שצריך להיות בארכיון. אז יש חור בארכיון, זאת אומרת, כל התכתובת, או רוב התכתובת של שרת החוץ, פשוט נעלמה. אז כמו חסידיה אומרים שמה אתם רוצים ממנה, היא בסך הכל רצתה שיהיה יותר נוח, והיא עבדה מהבית, אז היא קצת cut corners, חתכה פינות, כמו שאומרים באנגלית אמריקאית, ולא הקפידה קצת על ביטחון שדה, לא נורא, לא קרה שום דבר. אבל יש חשד שקרה פה יותר. ויכול להיות שהסיבה שהילרי הקפידה לעבוד מחוץ למערכות של הממשלה, היא הממשק הלא לגמרי מריח טוב, של בין היותה שרת החוץ, לבין זה שלמשפחת קלינטון, לביל קלינטון יש קרן פילנטרופית, וקלינטון פאונדיישן, שעוסקת ביוזמות גלובליות ומקבלת תרומות מכל העולם, זאת אומרת, היא יכולה להיות פתח לשחד את שרת החוץ, שזה רק הקומה הראשונה, הקומה השנייה זה שביל קלינטון קיבל מכל מיני גורמים זרים, שכר מרצים, אסטרונומי, שאגב נפל והתרסק וירד ב-90% או משהו נדמה לי, לפי התחקירים של פיטר שווייצר, אחרי שאשתו הפסיקה להיות שרת החוץ. בזמן שהייתה סנטורית ובזמן שהייתה שרת חוץ, הוא קיבל סכומים מופלאים. ההון המשפחתי הפרטי של משפחת קלינטון גדל ל-100 מיליון דולר מכלום עד 2015. מי שקלינטון עזב, הם אמרו שהם ברוק, ועד 2015 שהונם הגיע ל-100 מיליון דולר. אז זה סיפור מדהים מכל בחינה. ואולי הדבר הראשון שצריך להגיד על הילרי קלינטון, נוגע לעניין של הרוסים. אמרתי בפתיחה שברור למה פוטין היה צריך להעדיף את הילרי קלינטון על טראמפ. זה לא רק השערה לפי המצע שלה, כי הוא גם היה רגיל אליה. אז הדבר הראשון שצריך לומר, זה שממשל אובמה היה סופר נוח עד מתרפס כלפי הרוסים, והילרי קלינטון הייתה חלק מזה. אז אפשר להגיד שכמו שקרה בהרבה דברים בכל הקנוניה נגד טראמפ, מפתה להגיד שיש פה השלכה. זאת אומרת, מה ש...
אתם עשיתם, אתם מאשימים בו את טראמפ, וזה Russian collusion. אז דבר ראשון, המדיניות של הממשל אובמה כלפי רוסיה, זכתה לשם היחצני המפואר, reset, היה להם כפתור אדום, שהיה כתוב עליו reset ברוסית, הם טעו בכיתוב, אז יצא מילה אחרת, היה עניין שצחקו עליו די הרבה, אבל היה כפתור אדום טקסי, שהם החזיקו וקראו לזה reset, שזה היה שם אחר לזה שאובמה נכנע לפוטין כמעט בכל דבר, ופוטין הבין את המסר, וכשהוא פלש לאוקראינה, הוא הבין שארצות הברית תעשה קולות, מקצת איזה סנקציות קלות, אבל שום דבר בעצם לא יהיה לזה מחיר גבוה. יש לנו גם את המקרה, אתם יכולים לחפש ברשת, אני אולי אשים את זה מתחת לוידאו, האובמה הוט מייק, שהוא בשיחה עם סרגי לברוב, שר החוץ, הרוסי, הוא לא ידע שהמיקרופון דש שלו פתוח, והוא התכופף לסרגי, ואמר לו, תגיד ל... סליחה, לא תגיד ל... אני אנסה לזכר בציטוט המדויק, היה, אחרי הבחירות, 2012, תהיה לי גמישות יותר גדולה. וסרגי אמר לו, אני אמסור זאת לוולדימיר. ושניהם הנהנו להם. אבל אולי הדבר הכי בולט הוא ש... הילרי קלינטון ואובמה נתנו לרוסים מתנה בדמות ריגול אחרי טכנולוגיה אמריקאית בדלת הראשית, בלי צורך לרגל, כשהם המציאו את, אני לא יודע איך לקרוא לזה, הכפר הטכנולוגי, המקבילה של סיליקון ואלי, הם עזרו לפוטין לבנות במקום שנקרא סקולקובו, ושם הייתה חממת פיתוח לטכנולוגיה משותפת. משרד ההגנה מאוד מאוד התעצבן מזה, ואמר שסקולקובו זה התחליף החוקי לריגול תעשייתי, רק יותר יעיל ויותר קל. אז מי שרצה, Russian collusion קיבל. כמעט שכחנו, האם יצא לי להזכיר ש... עד לשנה האחרונה של קלינטון בתפקיד, שזה 2012, 17 מתוך 28 החברות שזוהו כשותפות מפתח בפרויקט סקולקובו, התחייבו לתרום לקרן קלינטון. כמה נוח. אז הנה אנחנו מגיעים לקרן קלינטון, שעברו בתרומות של מאות מיליוני דולרים, והיא מקדמת מטרות פילנטרופיות נפלאות בכל העולם, וכמובן שלא מעט אנשים, לפחות שיערו, שאולי זה לא מזיק לאינטרסים שלהם בארצות הברית, אם הם תורמים לקרן של בעלה של שרת החוץ. ניגוד עניינים מסוים היה פה. אז הנה סיפור אחד לדוגמה, וזה אחד הסיפורים המפורסמים פה, במקרה הזה אפילו הניו יורק טיימס. סיפר את הסיפור הזה די בהרחבה, וזה הסיפור של אורניום אחד, אני אזכיר פה כמה נקודות, ואני אשים אחרי זה לינק למקום שבו אני נדמה לי, סיכמתי את הסיפור הזה במאמר ארוך שהיה בעיקרו ראיון עם סטיב בנון. אז ובכן, לביל קלינטון יש חבר מיליונר קנדי בשם פרנק ג'יוסטרה, אני חושב שצריך לומר, כותבים את זה ג'יוסטרה, נדמה לי שזה ג'יוסטרה, אותו הוא לקח במטוסו הפרטי, המטוס של פרנק, לא של ביל. פרנק לקח את ביל במטוסו הפרטי לביקור באזרבייג'אן. למה הם נסו לאזרבייג'אן? כדי לקדם מודעות למחלת האיידס, שזה דבר מאוד מאוד יפה לעשות במקרה של אזרבייג'אן, בעיקר שכמעט אין שם איידס, וממש זה עוזר לממש מעט אנשים, זה יפה שהוא טרח עד כדי כך בשביל בעצם בעיה שלא באמת קיימת, ובאותה הזדמנות הוא העניק מזוהר, אבק הכוכבים שלו לנור סולטן נזרבייב, שזה איש מאוד לא סימפטי, ירושת הקומוניזם שהשתלט על המדינה, והוא עריץ מסוג של יורשי הסובייטים בעולם השלישי, והיה זקוק לקצת לגיטימציה מביל קלינטון, שהתחכך בו והצטלם איתו, והופיע איתו באזרבייג'אן, ובמקרה פרנק ג'יוסטרה, שלא היה לו שום קשר לקריאת אורניום, לפני זה זכה במכרז באזרבייג'אן לקריאת אורניום. הידעתם שבאזרבייג'אן יש מרבצי אורניום עשירים. אז הנה איש שקודם לא עסק בזה, פתאום נהיה לאל אורניום וטיפס לראש המכרז. ולגמרי במקרה, אחר כך הוא גם תרם לקרן קלינטון. סכום פעוט של 31 מיליון דולר וקצת. ואז חברה בשם אורניום אחד קנתה את החברה של פרנק ג'יוסטרה, ו...
קיבלה אישור לכרות אורניום בארצות הברית, ואז הרוסים השתלטו על המניות של החברה הזאת. וזה כשזה נמכר לרוסים, כשבעצם הזכויות הקריאה על אורניום על אדמת ארצות הברית, שזה מצרך גם נדיר וגם קשור לתעשיית הביטחון, אין לארצות הברית מספיק אורניום, והיא מייבט, אבל זה משאב חשוב שכידוע לכם אפשר לעשות ממנו דלק גרעיני, ולכן הוא בפיקוח הדוק. אז כשזרים רוצים לקנות את זה, צריך אישור של, ניחשתם נכון, משרד החוץ. במקרה, הילרי קלינטון עמדה בראש משרד החוץ, ובמקרה האישור לרוסים, שלא צריך לתת אותו, זה לא מדינה ידידותית, במקרה האישור ניתן לרוסים, אין אגב פייפר טרייל על זה שהילרי קלינטון לחצה שישור, אבל זה קרה תחת משרד החוץ שלה, וצריך את האישור של משרד החוץ. ואולי כדאי להוסיף בשוליים שבנק, שבין השאר קשור לרכישה של אורניום אחד ולמימונה, הזמין את ביל קלינטון לשאת הרצאה במוסקבה, והציע לו על תרחתו פיצוי קטן של $500,000 שכר מרצים, נדמה לי 3/4 שעה שיחה או שעה ומשהו שיחה, תחשבו כמה זה לדקה, זה עוד מאוד משתלם, יותר אפילו מבייביסיטינג. אז עכשיו אנחנו יכולים לחזור לאימיילים ולשאול את עצמנו, האם בין הסיבה שהילרי קלינטון השתמשה בסרבר ביתי, היא שאת הדברים האלה היא רצתה להסתיר. והייתי מאוד מאוד שמח להגיד לכם שאנחנו יודעים מה התשובה, אבל אנחנו לא יודעים מה התשובה, כי הילרי קלינטון השמידה בערך 33,000 אימיילים שהיו שם, והיא טענה אחר כך שהיא השמידה אותם מפני שמדובר בדברים אישיים. אבל השמידו אותם מאוד מאוד בקפדנות, עם תוכנות דריסה משוכללות, חלק מהמקרים העוזרים שלה שברו מכשירים ניידים עם פטישים. זאת אומרת שהיא מאוד מאוד מגינה על הדברים האישיים, לא יודע, אולי צ'לסי שואלת אותה משהו על ביקור אצל רופא, והיא לא רוצה שזה יוודע. מצד שני, אולי זה פשוט קשור לדברים האלה, אבל אנחנו אף פעם לא נדע. בכל אופן, זה לא מאוד מעודד שמישהו טרח כל כך הרבה בשביל להשמיד ראיות, ועל כן מתחזקת הדעה שאולי עסקי העסקים שערבבו, לכאורה, העסקים שלכאורה ערבבו בין עסקי שרת החוץ לבין הקרן של ביל קלינטון, שלא לומר הרצאות של ביל קלינטון, אולי זה מה שהושמד שם. אנחנו לא נדע אף פעם, בין השאר, כי זה לא ממש נחקר, כי ממשל אובמה, או לפחות רשויות האכיפה של ממשל אובמה, היו נחושות לזכות את הילרי קלינטון, למרות שהיה ברור, לפחות לגבי עבירות על תיוק, העלמת מסמכים ועבירות של ביטחון שדה, היה ברור שהיא אשמה, ואלה עבירות מאוד חמורות, שדינן מאסר. אבל החליטו לזכות אותה, ומי שנתן את האות, השמיע את הצליל, התווה את הדרך, היה לא אחר מאשר הנשיא ברק חוסיין אובמה, לכבודו ובעצמו. הוא חרג מהמנהג שנשיאים בדרך כלל לא אמורים להתבטא לגבי חקירות שמצויות בהתהוות, אבל הוא התראיין באפריל 2016 בטלוויזיה, ואמר כך, She would never intentionally put America in any kind of jeopardy. יכול להיות שהייתה careless, התנהגה בפזיזות, בחוסר אחריות, בחוסר תשומת לב, in terms of managing emails, but I also think it is important to keep it in perspective. אז ובכן, זה היה הנרטיב, אבל היא לא התכוונה, היא לא עשתה את זה בכוונה לפגוע באמריקה. שזה כמובן ממש לא קשור, כי בעבירות ביטחון שדה אין שום צורך להוכיח כוונה. אם יש לך תיק עם מסמכים ואתה שוכח אותו בסטארבקס, אתה תיענש על זה. כמו שבצבא ישראלי, אם יש לך נשק ושכחת אותו בסטארבקס, אתה תיענש על זה. כוונה לא קשורה. כשמישהו נוהג תחת השפעת אלכוהול ודורס מישהו, לא יכול לבוא לבית משפט ולהגיד, לא יצאתי מהבית בכוונה לדרוס מישהו. אז אם כך, הכל בסדר. לא, העבירה נעשתה ועל העבירה יש עונש, אבל הכניסו פה ספין שמשפטית אין לו שום משמעות, אבל מבחינת דעת הקהל
הוא נשמע טוב, זה טעות, היא לא התכוונה, she was just a little careless, לא קרה, הוא לא אמר little, זה אני אוספתי. וברוח הזאת התנהלה החקירה, כשהבחירים של הממשל נותנים להילרי מעטה של הגנה. בכל מיני אופנים, למשל לורטה לינץ', שרת המשפטים, עם אמונה ה-FBI זה תחתיה, נתנה הוראה לקרוא לחקירה הזאת, כשמדברים עליה בהודעות לעיתונות, לא לקרוא לזה investigation, אלא לקרוא לזה matter. The email matter. ועל זה שאל איזה חוקר בסרקזם, האם אנחנו צריכים להפסיק לקרוא ל-FBI, the Federal Bureau of Investigations, ולהתחיל לקרוא לו the Federal Bureau of Matters. אז זה שולמך להיות matter. חוץ מזה, אנחנו יודעים מחילופי אימיילים, מחילופי אס-אמסים בין המאהבים. זה מקור לא אכזב לרכילות. פיטר סטרוק וליסה פייג', פיטר סטרוק היה ממונה על צוות החקירה, וליסה פייג' היא היועצת המשפטית של אנדרו מקייב, סגן ראש ה-FBI, והיא אמרה לפיטר סטרוק על החקירה, כשהוא יחקור את הילרי קלינטון, the last thing we want is to go in there loaded for bear. Loaded for bear זה ביטוי אמריקאי שאומר עם תחמושת להרג דובים בערך. זאת אומרת, אנחנו רוצים ללכת בעניות. למה? כי היא עלולה להיות הנסיעה הבאה שלנו. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם קטע, זה מתוך הספר של אנדרו מקייב, וליסה פייג' חוזרת על מה שהיא כתבה, היא כתבה את זה ב-SMS'ים לפיטר סטרוק המאהב שלה, אבל היא גם העבירה את זה לקולגה אחרת, אם אתם רואים פה, שנתן עצות לדפיטי דירקטור אנדי מקייב. Hey, if you have one opportunity to discuss further with Andy, Andrew McCabe, please convey the following. She might be our next president. The last thing we need is us going in there loaded for bear. ואחר כך מתוך התכתובת שלהם, Page plaintively asked her paramour, היא שאלה את Stroke, Trump's not ever going to be president, right? Vunella, no, he won't, Stroke replied. We'll stop it. And by we, אומר אנדרו מקארתי, מחבר הספר הזה, by we, היא התכוונה ל-Federal Bureau of Investigations, או אם תרצו, the Federal Bureau of Matters. אז זה, אלה היו העמדות של אלה שהיו אמורים לחקור אותה, וקצת לפני החקירה, לגמרי במקרה, ביל קלינטון היה לו שיחה קטנה ואינטימית עם מי? עם לורטה לינץ'. זה קורה בשדה התעופה של פיניקס, אריזונה, ב-27 ביוני, הילרי קלינטון נחקרה בשני ביולי. זאת אומרת, זה קורה ממש 5 ימים, לא יותר קצת, נכון? 5 או 6 ימים לפני החקירה, ביל קלינטון ולורטה לינץ' נפגשים במטוס שלה שחונה בשדה התעופה בפיניקס, ומדברים על מה הם דיברו, שאלו אותם שום דבר. שיחת רעים, הם נמנעו כדי לא להישאר ניגוד עניינים, הם לא דיברו על הילרי. במקרה, הם פשוט היו באותו שדה תעופה, אז איזה קטע, 5 ימים לפני החקירה, הם קיימו טט-טט, כפי שכותב אנדרו מקארתי בסרקזם. ואז הילרי נחקרת, והחקירה זה גם דבר מטורף, מפני שחלק מהאנשים שעזרו לה להשמיד את העדויות, היא שכרה אותם אחר כך בתור עורכי דין, והם באו איתה לחקירה. זאת אומרת, באו איתה לחקירה כמייצגים של האנשים שבעצם היו אמורים להיות חשודים בחקירה הזאת. אז בין חשודים מפרידים, לא מביאים חשודים בקבוצות לחקירות, אבל ככה התנהלה החקירה בכפפות של משי, זה היה ב-2 ביולי, 3 ימים אחר כך הגיעה הודעה של קומי, שלא יוגשו כתבי אישום. עכשיו, זה מוזר, שזה לא בסמכותו של ראש ה-FBI, לומר את זה, זה כמו אצלנו, זה לא פרקליט המדינה מודיע אם יוגשו כתבי אישום, זה אמור להיות היועץ המשפטי לממשלה, או מי שממונה עליו, או השר, במקרה האמריקאי, זה עניין הנתון למרותו של משרד המשפטים, מעל ה-FBI, והודעת הזיכוי של קומי הייתה מאוד מאוד מוזרה, מכמה בחינות. מבחינה אחת זה שזה לא בסמכותו להודיע שלא יהיו כתבי אישום. שנית, היא כללה פירוט של כל העבירות שהיה ברור
שנעשו. ולכן זה היה מאוד מוזר כשהוא אמר בסוף שלא יוגשו כתבי אישום. למה לא יוגשו כתבי אישום? כי ה-FBI, אמר קומי, לא הצליח לבסס כוונה פלילית מאחורי המעשים של הילרי קלינטון. לא קשור, כוונה לא קשורה לעבירה הזאת, אבל זה מה שאובמה אמר, זה מה שקומי הבין שהוא צריך לעשות, וזה מה שהוא עשה. עוד כמה דברים אפשר להעיר על הודעת הזיכוי הזאת. היו לה הרבה טיוטות, והיא פחות או יותר הייתה מוכנה, או הייתה לה טיוטה מאוד מתקדמת, שיש, היא בידינו, אפשר למצוא אותה באינטרנט, אני הראיתי אותה בסרטון אחר, הטיוטה הזאת היא מ-10 ביוני. אני מזכיר לכם שהילרי קלינטון נחקרה ב-2 ביולי, זאת אומרת, הודעת הזיכוי שלה בעצם נכתבה לפני שהיא הוזמנה לחקירה. וההודעה הזאת יש בה כל מיני, קודם כל, היא עברה כל מיני גרסאות, סילקו ממנה את העניין הפעוט והלא סימפטי, כי אובמה אמר שהוא לא ידע שיש לה סרבר פרטי, אבל הוא התכתב איתה בסרבר הפרטי, והוא עשה את זה בעצמו, מפסאודונים בחשבון, לא בחשבון אחר מפוטוס, מהחשבון הנשיאותי שלו. אז הוא גם היה בעצם סוג של שותף, אולי בעצם מה המעמד של החשבון שלו, ואיך זה התנהל מבחינת סודיות. אז זה היה בגרסאות הראשונות, אמרו, בהתחלה אמרו מי, אחר כך אמרו אדם מאוד בכיר, אחר כך הורידו את זה לגמרי, ומה שעוד כתבו על זה כמה פעמים, מומחים יותר גדולים ממני למשפט, שבטיוטה המקורית, ג'יימס קומי אמר, שלא הייתה לה כוונה רעה, but she was grossly negligent, הייתה הזנחה פושעת, הזנחה בוטה פושעת, grossly, הזנחה נוראית פושעת. וזה הניסוח של החוק. בחוק כתוב שמי שמתייחס למסמכים מסווגים באופן שהוא grossly negligent, צריך ללכת לכלא, כך וכך וכך. אז העירו לו על זה כנראה, כי הוא שינה, או מישהו שינה לו, יש לנו את המסמך עם עקוב אחרי שינויים, אז זה מצחיק לראות איך זה התגלגל, אז הוא החליף את grossly negligent, שזה נשמע כמו החוק, ב-extremely careless, שזה מזכיר את מה שאובמה אמר, אבל לא מזכיר את הניסוח של החוק. זאת אומרת, ההודעה נועדה ליצור את התחושה שמה שהוכיחו שהוא פשע, בעצם הוא לא קיים, הוא לא עברייני, או בכל אופן לא יוגש נגדו כתב אישום. אז בזה זה היה אמור להיגמר בחמישה ביולי, כשהצוות סיים לזכות את הילרי קלינטון מפשעים שהיא באופן מאוד מאוד ברור כן ביצעה, בלי להתעסק עם זה יותר מדי, בלי לחפש יותר מדי את האימיילים העבודים, בלי להתעקש על שאלות כמו הממשק עם קרן קלינטון ודברים אחרים, ובזה היה אמור להיסגר העניין. אפילוג, אדנדום, כי במיתולוגיה של הדמוקרטים שהגיע פה לכל כתפי כל אורחי חדשות החוץ פה חוזרים על ההגדה הזאת, שה-FBI התנקה לקלינטון, הנה, לפני הבחירות הוא פתח לה עוד פעם את החקירה. אז התנקה לקלינטון, זה בטח לא נכון, אבל זה כן נכון ששבועיים לפני הבחירות, ב-28 באוקטובר, ג'יימס קומי פתאום אוסף אנשים בקונגרס, נבחרי ציבור, ומודיע שם שהחקירה על האימיילים של הילרי קלינטון נפתחת שוב. מה? איך זה קרה? מה פתאום? למה? ובכן, לא הייתה להם ברירה. חקירה אחרת, בעקבות מסרונים מיניים לקטינות ששלח אדם בשם אנטוני ווינר, שבמקרה הוא בעלה של הומה אבדין, שהיא המזכירה ויד ימין של הילרי קלינטון, אז במסגרת החקירה למסרונים המיניים, לקחו את המחשב של הומה אבדין ואנטוני ווינר, ועל המחשב הזה היו עוד אימיילים שנעלמו. אז עכשיו ג'יימס קומי הודיע על פתיחה מחודשת של החקירה, אני מסב את תשומת לבכם ששבוע אחרי זה הוא הודיע שוב שאין בעיה ושהכל נסגר. אז יש לנו אבל שבוע ששוב התעורר העניין. אז איך מסבירים את זה ואיך מיישבים את זה עם הטענה שה-FBI עסק במשך חודשים ארוכים בזיכויה של קלינטון מפשעים שהיא כן עשתה? ובכן, כל מיני פרשנים העלו כל מיני השערות, יש כאלה שאמרו שג'יימס קומי אוהב את הדרמה, והוא אוהב לשחק אותה ג'ו פריידי, שזה דמות טלוויזיונית אמריקאית, של אחד,
איש חוק ענייני שלא מעניין אותו שיקולים פוליטיים, והוא ישר כמו סרגל. זה דבר אחרון שאפשר להגיד על, על קומי, אבל גם מנקודת המבט של מי שמאוד מודע לפוליטיקה, אפשר לשער שמה שקומי אמר לעצמו, זה שכבר הייתה הודעת זיכוי אחת מאוד מאוד מרחיקת לכת ומשונה. אז אם עכשיו הוא ישתוק לגבי האימיילים האלה עד אחרי הבחירות, אז אחרי הבחירות ייפתח פתח ללהגיד, ה-FBI בעצם ידע, אבל כיסה כדי שקלינטון קודם תנצח בבחירות. ועל הדבר הזה אפשר להוסיף עוד שכבה, שיכול להיות שזה גם אם קלינטון הייתה מפוקחת, היה או מיודעת, אולי לפחות חלק מיועציה היו אומרים לה ללכת על זה, כי כולם חשבו שהיא תנצח בכל מקרה, כולל קומי, הוא לא היה מתנקש בה אם הוא היה חושב שהיא תנצח, כי אחרי זה יכולה לפטר אותו, זה ברור כשמש, אבל יכול להיות שגם הוא חשב שלטובתה כדאי לפתוח ולסגור את זה, לפני הבחירות, כדי שלא יגידו שהיא קיבלה את הבחירות מידי ה-FBI, ואל תשכחו שלא יגידו פה זה טראמפ, וטראמפ שאלו 1,000 פעמים, האם הוא יכיר בתוצאות הבחירות אם הוא יפסיד, והוא לא הסכים להתחייב לזה. אז יכול להיות שאנשים האלה גם חשבו על זה שהם נותנים פה לטראמפ קלף להגיד אחרי הבחירות, הנה ה-FBI ידע, הדברים היו בחקירה, ולא גילו את זה לציבור, והציבור הלך לקלפיות בלי לדעת את זה. אבל לפני הבחירות קומי שוב זיכה אותה. אז אנחנו עכשיו בנובמבר, בנובמבר 2016, אבל החקירה נסגרה באופן פורמלי, בהודעה של ג'יימס קומי מ-5 ביולי, ובסוף יולי נפתח Crossfire Hurricane. זאת אומרת, הנה לכם שתי החטיבות הנפרדות של הניסיון של הרשויות להכריע את הבחירות. זיכו את הילרי בכוח, למרות שברור שהיא הייתה אשמה, ואז התפנו לטפל בטראמפ. ועל זה אנחנו נדבר, אני בטוח, עוד הרבה פעמים, כי הפרשה מתפתחת ועוד ועוד דברים מתגלים, והם לדעתי כבר אי אפשר יהיה לעצור את זה. אז כל מי שעוד יש לו תקווה שכל הקנוניה נגד טראמפ אינה אלא תיאוריית קונספירציה חשוכה של ימנים, אז עתיד לגלות שתיאוריית הקונספירציה של השמאל פשוט מתפרקת, והתפרקות תיאוריית הקונספירציה על פשעיו של טראמפ, זה הדבר שאנחנו מכנים אובמה גייט, אז מי אמר קונספירציה ולא קיבל?